ולתפארת מדינת ישראל. לתפארת מדינת ישראל נמצאת לידו גם אורה סולין, שלומדת בכיתה י"א בעכו. עכו אימפריה. והיא מדליקת המשואה הצעירה ביותר, כך נאמר לנו. וגם היא, את בעצם לומדת בתוכנית קדם עתידים. נכון. ואת לומדת באורט בראודה, נכון? הנדסה ביו-רפואית. כל זה בגיל 17. נכון. ואת נבחרת גם את להדליק משואה. נכון, אז באמת כשהודיעו לי שנבחרתי להדליק משואה, בהתחלה די חשבתי שעובדים עליי. מתי התקשרו? במוצאי שבת האחרון. מה, פשוט מתקשרים, אומרים שלום. שלום. האמת שגם אני חשבתי שעובדים עליי. עכשיו שזה אריקץ אולי, אוקיי. בכלל לא הייתי מודעת שהגישו אותי בתור מעמדת, ומסתבר שבאמת עתידים הגישו אותי למעמדות בלי שאני ידעה, ועשו לי הפתעה, ובסופו של דבר הודיעו לי שזכיתי, התקבלתי, איך שלא תקראו לזה, וזהו, וההתרגשות עצומה. תסבירי לנו למה. מה שאור לא אומרת זה שהיא זכתה מקום ראשון, אני שופט בארגון שנקרא יוניסטרים, ויוניסטרים זה ארגון שמעודד אנשים, ילדים מבריקים כמוה לפרויקטים, והפרויקט שלהם זכה, חבר שופטים מאוד רציני. זהו, אז תסבירי מה זה הפרויקט הזה, ראשון. אור. כן. תסבירי מה הפרויקט שלכם. אז אני משתתפת בשני פרויקטים. פרויקט ראשון זה קודם נרחיב על קדם עתידים. בעצם פעם בשבוע אני נוסעת למכללת אורט בראודה בכרמיאל, ואני לומדת שם הנדסה ביו-רפואית. במסגרת התוכנית אני בעצם עושה עבודת מחקר על המוח, איך ניתן בעצם להעביר חומרים פעילים למוח בצורה שתהיה יעילה יותר, כדי שהטיפול יהיה יעיל יותר. בנוסף, כמו שהוא הזכיר קודם, אני משתתפת בפרויקט של עמותת יוניסטרים, שזו בעצם עמותה שהוקמה על מנת להכשיר בני נוער מהפריפריה למנהיגות עסקית. בעצם אני חניכה בפרויקט, אנחנו קבוצה של 13 בני נוער, והקמנו חברה עסקית משל עצמנו. שעושה מה? אז יש לנו סטארט-אפ שחשבנו עליו, שהוא בעצם, זאת קופסת אוכל שקוראים לה הוטבוקס, והיא בעצם מאפשרת לחמם אוכל ביתי מחוץ לבית, ללא בתוך תלות, הקופסה? כן, ללא תלות במקור חשמלי או גז. נערים מבריקים בצורה יוצא דופן, יוצא דופן. תמכרו את זה בחמישה שקלים אצל אבי. אתה היית שונות ביוניסטרים, מדהים, ישבתי שם, התרגשתי עד דמעות. הייתי ביום שהיינו שופטים, התרגשתי עד דמעות. זה היה יום זמות של גאונים, כמות גאונים. לאיזה עוד הישגים את רוצה להגיע אחרי שבגיל 17 את מדליקה משואה ביום העצמאות? לאן שואפים מכאן? האמת שלא חשבתי שאני אדליק משואה אף פעם. באמת זה משהו שלא חולמים עליו בגיל הזה. ולאן אני רוצה להגיע? השאיפה הכי גדולה שלי בסופו של דבר זה לעסוק במשהו שבאמת ייתן לי סיפוק ושאני אהיה מאושרת ממה שאני עוסקת בו, ולהיות בעמדת השפעה זה משהו שהוא נורא חשוב. אז זה להיות שלי יחימוביץ' או להיות אבי כץ ורמי לוי? אני חושבת ששלושתם ביחד. שלושתם ביחד? תהיה זר רוצה. הון ושלטון. רמי, אז אתה אמרת שגם אתה היית בטוח שעובדים עליך כשהתקשרו. תראה, התקשרו אליי בשעה 10 בלילה ו... במוצאי שבת. מוצאי שבת, ואז בישרו לי את הבשורה. בהתחלה חשבתי שעובדים עליי, אני לא ידעתי שהגישו את המועמדות שלי. בוא נאמר שמישהו צריך להגיש עבורך את המועמדות, אתה לא מגיש עבור עצמך. אני לא יודע מי הגיש עבורי, כנראה שהציבור. תראה, אני במשך כל השנה שאני נמצא בחנות, או שאני נמצא ברחוב, או שאני נמצא בכל מקום, ניגשים עליי מלא מלא אנשים ביום, לפחות ביום בין 50 ל-100 איש. רמי, אנחנו רוצים להודות לך, חלק אומרים, עזרת לנו לגמור את החודש, חלק אומרים, אתה יודע מה, בזכותך אנחנו יכולים לקנות דברים שלא יכולנו לקנות. ושהודיעו לי את מה שהודיעו לי, ואחרי שבאמת ראיתי שזה נכון מה שהודיעו לי, זה כאילו נתנו מין חותמת למה שאומרים לי במשך כל השנה. וזו הרגשה מאוד נעימה, ואני אגיד לך, עכשיו שאני מדבר איתך אני מתרגש, זה מרגש מאוד. תכננתם כבר מה להגיד? מה... אתה יודע, זה בהתחלה. אצלנו הכל זה ספונטני, אומרים מה שאנחנו מרגישים בתוך הבטן ובלב. אנחנו, מה שאנחנו נגיד, שלמעשה, שהדרך שאנחנו למעשה פרצנו, זה שהובלנו דרך, שכל אחד רוצה ללכת בדרך שלנו, וכל אחד שפותח עסק, ולא משנה באיזה תחום, הוא אומר, אני הרמי לוי של התחום. אם מישהו שפותח צעצועים, הוא אומר, אני הרמי לוי של הצעצועים. וזה הדרך שאני פתחתי, זאת אומרת ש... גם אבי כץ, גם אבי כץ, אני חושב שלאבי כץ עשה דבר מקסים ומעולה לדעתי, ו... וגם אתה דוגמה, אין ספק. תראה, בסופו... יאללה, איזה פרגון פה. נכון. זה אמיתי, אתה לא מכיר מיום. אנחנו לא מכירים יום, אנחנו מכירים המון שנים. כשהוא היה חנות בתלפיות ואני הייתי חנות צעצועים, אז אנחנו מכירים, אה? אני רוצה להגיד לך, כל מי שעושה, ולא משנה באיזה תחום, ושחושב על הצרכן שהוא משרת אותו והוא מטיב איתו,
צריכים לפרגן לו. ולתפארת? מדינת ישראל. מדינת ישראל. יפה. כל הכבוד לשניכם ולשאר מדליקי המשואות שנבחרו. כל הכבוד לכם. יוצאים לפרסומות ואחר כך נדבר על הגאון של אימא, סדרת כתבות חדשה על עולמם של המחוננים במהדורה המרכזית.